אחיי ורעיי, אנחנו כולנו מתכוננים שהיה לנו פחות משבוע ליום שבו כל בני העולם עוברים לפניו כבני מירון, וכולם נזכרים בזכירה אחת שנאמר היוצר יחד ליבם המבין אל כל מעשיהם. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שהבורא יתברך שמו, הוא לא צריך לא עדים ולא ראיות, לא צילומים ולא תמונות, יודע הכל והוא שומע הכל ורואה הכל. כבר כתב מרן רבנו יוסף קארו בתחילת שולחן ערוך, שגם אם האדם נמצא בחדרי חדרים לא יאמר מי רואני, כי מלוא כל הארץ כבודו. שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממיני בל אמות. וידע שהקדוש ברוך הוא לבדו יודע מחשבות בני האדם. ככה הגמרא אומרת על הפסוק ששלמה המלך אמר. אפילו מלאכים לא יכולים לדעת מה אנחנו חושבים, אבל הקדוש ברוך הוא יודע. וגם נוסף לזה, אדם עושה מצווה, מה הוא מכוון במצווה? לעשות רצון בראו או למצוא חן, להראות לאחרים שהוא עובד את השם, או לפעמים גם וגם, גם לעשות רצון בראו וגם בינתיים, אם יראו אותי ואם ישבחו אותי, כדאי. הכל הוא יודע. המלאכים לא יכולים לדעת. היצר הרע לא יודע. אף אחד לא יודע. רק הוא לבדו יודע. שם נשאלת שאלה. זה אגב אני אומר. אם הקדוש ברוך הוא יודע הכל, יבוא אדם ויגיד לי, אז למה אני צריך להתפלל אליו? למה אני צריך לבקש ממנו? אם חסר לי פרנסה, הוא יודע שחסר לי פרנסה. אז אני אשן על המיטה ואני אגיד לו, אתה יודע מה אני צריך, צריך פרנסה, צריך ילדים, צריך שקט בבית, צריך שהילדים יהיו מחונכים. אמרו, הבן צריך להתחתן, אני מחפש דירה, אני מחפש זה, למה אני צריך להודיע לו, למה צריך להתפלל? רבותינו ציוונו להתפלל. אני אנסה קצת לעמוד. ‫ואחר כך תרשו לי, ‫אם אני ארצה לשבת, אני אשב. ‫לא, אל תעשה. ‫אז, שאלה הזאת, רבותיי, ‫שאל אותה רבנו בהי עליו השלום. ‫רבנו בהי היה מגדולי הרבנים ‫בספרד לפני 800 שנה בערך, בין 700 ל-800 שנה, זו הייתה תקופה שהיה רבנו בהי. הוא כתב תפילה נוראה. יש אותה באיזה ספרים עתיקים, בסידורים עתיקים גם. שם הוא כותב, מתייחס לשאלה שדיברנו. מדוע אני צריך להתפלל לשם יתברך, אם הוא יודע מה אני צריך? והוא ברא אותי, ואני עבד שלו, אני יצור שלו. כמו שהוא דואג לציפורים, הוא דואג לבעלי החיים, הוא דואג גם לבני האדם. אז למה אני צריך להודיע לו? הוא כותב שם תפילה, בדרך תפילה. ולא הודעתני, ולא הודעתיך, סליחה, ולא הודעתיך בצרכי, כדי שתדע עליהם. אלא כדי שאני אדע שאני תלוי בך. רבותיי, טבע האדם חושב כך. טבע האדם הוא חושב
חושב כך, ש... שכאילו חלילה למעלה לא יודעים בדיוק מה הוא צריך, ואולי אם אני הייתי מתאמץ בתפילה יותר, אז היה עוזר. כן, יש בזה משהו, שאם אדם מתאמץ, למה? מצד שהוא שופך את נפשו לפני השם. יש לנו ראייה לזה. יש שאלה בזוהר הקדוש. זוהר הקדוש שואל, זה יעזור לנו ליום הדין, רבותיי. תפילה לעני כי יעטוף, ולפני אדוני ישפוך שיחו. שואל הזוהר, רבי שמעון, תפילה לעני כי יעטוף, כי יתעטף מבעלה. הרי דרך האדם שהוא עומד להתפלל תפילת עמידה, להתעטף במעילה שהוא הולך איתו לפני מלך או בקומה, הוא לא הולך ככה בלי בגדים. מתעטף. אז היה הפסוק צריך לומר, תפילה לעני כי יתעטף. פרש רבי שמעון, סוד גדול מדהים. הילדים פה זה אחת המחלות שיש לי כאן, זה דבר ידוע, שכל רגע מישהו מקפץ. וחבל, תלמד את הילדים, תלמדו את החברים שלכם, שנכנסים בית הכנסת באימה, ביראה. איך אמר דוד בתהילים? בבית אלוהים, נהלך ברגש. צריך ללכת בפחד ובאימה בבית השם, ולא בריצה. אז תגידו את זה גם לחברים, גם לך אני אומר את זה. תלך באימה וביראה, פה בית הכנסת, אנחנו מול ארון קודש, זה בית השם, זה לא בית שלי ולא שלך, שלו. גם הבית שלי זה שלו, אבל בבית שלי אני יכול קצת יותר להיות חופשי. אז זו השאלה, תפילה לעני כי יעטוף. משיב רבי שמעון בר יוחאי, שהתפילות שלנו כשהן עולות, קשה שהן יעלו. זה מטריד את כולנו, מה אנחנו עושים לקראת יום הדין. כולם שואלים, איזה עצה, מחפשים משהו. הרי יש לא מסמסים, וכל דבר היום מחפשים בגוגל, אני יודע, יש להם הרב. הגאון, הרב גוגל, שואלים אותו כל שאלה שהם רוצים לדעת. אז הם גם כן מחפשים איזה משהו, תקציר, איזה קיצור דרך שאני, התפילה שלי תעקוף את כולם ותעלה. אז רבי שמעון אומר כך, אומר שאנחנו שמתפללים, אנחנו סתם אדם מן השורה, הוא שבע, הוא נגיד, הבריאות שלו פחות או יותר בסדר, הוא ישן היום, הוא אכל, הוא שתה, אז הוא בא מתפלל, הוא מתפלל, מבקש. על ימים שאולי הוא יהיה בהם מוטרד יותר, יהיה יותר קשה לו. אבל הוא לא מתפלל מכל הלב כמו שצריך, לא שופך את ליבו. מי זה שופך את ליבו באמת? אני. אני זה אחד שאין לו כלום. אין לו לא חברים, לא רופאים, לא כסף, לא שום דבר. אף אחד לא מסתכן עליו. והוא באמת זקוק לכל העזרה שיכולה להיות מכל צד שהוא. זה נקרא אני. כשהוא מתפלל לפני השם, הוא מתפלל מכל ליבו. וראינו בגמרא בברכות, הגמרא אומרת שם, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן שם נפשו בכפו. מה פירוש נפשו בכפו? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הרי נשמתי בידיך. אם אתה לא עונה לי, אני לא חי. החיים שלי תלויים בך. אני מבקש ממך שתענה לי לתפילה שלי. אז הוא שם נפשו בכפו, וזה פירוש הפסוק. נישא לבבנו אל כפיים, אל בשמיים.
ניסה לבבנו אל כפיים, זאת אומרת, אנחנו צריכים להרים את הלב בידיים ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, החיים שלי מסורים בידך. אתה גוזר חיים, אתה גוזר מוות, אתה גוזר הכל. רבותיי, כל מה שקרה השנה, כל מה שראיתם, אנשים מתו, שמעתם, היום ילד נשכח במכונית בגיל 6 ונמצא מת, זה נגזר בראש השנה תשפ"א. 45 אנשים מתו בגר הריגה בתוך הבור במירון, זה נגזר עליהם בראש השנה תשפ"א. אדם עבר ניתוח והרופא טעה וקרה מה שקרה והוא לא קם מהניתוח, זה נגזר עליו. וכן הלאה, מי יודע? שיהיו רק ימים טובים. אמן. שיהיו רק שמועות טובות. אמן. הנה, זה שנהרג מסכן, שעשו לו אתמול לוויה, החייל הזה, שתהיה נשמתו בגן עדן. אמן. הנה, הוא כמה, הוא הרג גויים, הוא הצליח, ברוך השם, נגד מחבלים. אבל בא כדור והרג אותו. אנחנו לא יודעים את החשבונות של השמיים, אבל זה נגזר עליו ראש השנה תשפ"א. זאת אומרת שאנחנו צריכים בראש השנה להתפלל מכל הלב. נכון, זה יום שאני קונה בו עלו. תוריד את היד. נכון שזה יום שאנחנו קונים בו בגדים יפים, ומותר גם לקנות נעליים, חוץ מכבודכם, מותר לקנות כובע, מותר לאכול דברים טובים ולשמוח ואפילו אולי גם לשיר, וכמובן קצת באימה וביראה יותר מכל פעם, אבל לדעת שאני בא לבית הכנסת, אני חרד ואני רועד ממה שעומד להיות השנה. כי אין אדם יודע עתידות. ואז הפחד הזה לבד מהשם יתברך, מסלק את היצרה, מוחק את האבונות, והוא שומע את התפילה שלנו. הנה, יצא ליום הדין. להתפלל בפחד ובאמה. כשאני מתחיל את העמידה, אז אני אומר, איך כתב הרמק, הרמק שואל, אם כתוב בגמרא, בברכות, מיום שנחרב את המקדש, ננעלו שערי תפילה. משיכה הגמרא ואומרת, לפי ששערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. שנאמר, הקשיב האדוני רינתי, דמעתי אל תחרש. אומר הרמק, אז למה אנחנו מתפללים? אם הגמרא בעצמה אומרת שתפילה לא נשמעת, אז שערים נעולים. אז למה אני צריך להתפלל? אומר, לא, תתפלל, הגמרא כתבה את זה, שתתפלל שכן ישמעו את התפילה. כך כותב הרמק, רבן משה קורדווירו, לפני 500 שנה, היה רבו של רבנו הארי. אז מתי, איפה אני עושה את זה? אז תשימו לב. אני לפני העמידה, כל עמידה, שבת, חול, יום הכיפורים, ראש השנה, אני אומר פסוק אחד, אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. זאת אומרת, מילים אחרות, אני יודע ששערי תפילה נעולים, אבל אני מבקש, תפתח לי עכשיו את השער, רק לי, תפתח לי עכשיו. לכולם תפתח, אבל תפתח לי. תפתח גם לי. תפתח לי את השער שאני אכנס. השם, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. ואז הפה יוריד את התפילה ויוציא אותה החוצה, והיא תעלה למעלה. רבותיי, זה הדבר שאנחנו צריכים ביום ראש השנה. וזה יותר מיום כיפור. למה? יום כיפור, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מוחד וסולח. אנחנו צמים, אנחנו בוכים, אנחנו מתוודים, יש 10 וידויים ביום כיפור, אנחנו עושים כפרות, אנחנו שווים בתשובה ומתפללים מהלב,
בוכים אפילו בתפילה, אבל זה יום מוחד וסולח. אנחנו אומרים, מברדך אלינו מלך מוחד וסולח. אבל יום ראש השנה זה עבודה, עבודה, עבודה. אתם יודעים שהתורה זהב כותב שיש לנו שלוש, עומדים לפנינו שלוש עמדות לכבוש אותם. עמדה אחת זה ראש השנה, אחרי זה עשרת ימי תשובה, אחרי זה יום הכיפורים. אחד זה מחשבה, השני זה דיבור, השלישי מעשה. כך הוא כותב. הוא אומר, ראש השנה אני צריך עם כל הלב, עם כל המחשבה, תקשיב לי, בראש השנה עם כל הלב, להתפלל לאבא שבשמיים, להתחנן אליו, לקרוע את גזר דיננו. אז בראש השנה, מה אנחנו עושים מחשבה? תוקע בשופר. שופר מדבר משהו? הוא לא מדבר. הוא רק משמיע קולות. משמיע תקיעה, משמיע שברים, משמיע תרועה. שוב תקיעה, ועוד פעם. זה המחשבה, תלוי, לכן צריך לבחור, תוקע, שירא אלוקים. לא מספיק תוקע שיודע לתקוע טוב, שהקול שלו נשמע למרחוק, שיש לו שופר משובח. אני צריך תוקע עם לב, אני צריך תוקע עם יראת שמיים. תראו מה כותב הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, לפני ראש השנה היה לוקח את התוקע שלו, שלושה ימים סוגר אותו בבית, 72 שעות איתו, כדי שלא יראה שום איש ושום אישה, ויעבוד רק את השם, ואז הוא תוקע לו בשופר. עלה אלוהים בתרועה, אדוני בכל שופר, זה מחשבה. אז אנחנו תלויים בתוקע. מי זה התוקע שלך בראש השנה? הוא יכול לפעול את כל הפעולות. כמובן שאתה גם כן, אם אתה תסייע ותעשה עבודה קשה, אז התוקע יהיה מבלה גם, הוא יקבל קצת כוח ממך ברוחניות. אחר כך יש את עשרת ימי תשובה, זה דיבור. שימו לב, בעשרת ימי תשובה יש לנו הרבה תוספות בתפילה. תפילת העמידה היא לא כמו עמידה רגילה. זוכר חיים, מי כמוך אב הרחמן, המלך הקדוש, המלך המשפט, אחרי זאת אתה אומר, אכתוב לחיים טובים, ספר חיים, אבינו מלכנו, גם בסליחות, תראו בסליחות, יש תוספות, המון. זה הרבה יותר ארוך משל ימים רגילים. זה דיבור. ובעשרת ימי תשובה אנחנו הולכים לתת צדקה ועושים כפרות ועושים כל מיני השתדלויות בדיבור. אחר כך יבוא יום הכיפורים, מעשה. אני צריך חמישה עינויים לחלוץ לנעליים, אני צריך לא להתרחץ, לא להושיט אצבעו במים, אני צריך לא לשטוף פנים, אני צריך הרבה דברים של מעשה. ‫החיצה, שיחה וכו', כל מה שצריך, ‫ולהתפלל לחמש תפילות. ‫חמש תפילות ביום הכיפורים. ‫אז זה מעשה כבר. ‫גמרת? הפסוק אומר, ‫מכריזים עליך בשמיים, ‫לך אכול בשמחה לחמך, ‫ושתה בלב טוב יניך, ‫כי כבר רצה האלוהים את מעשיך. ‫אז זה ראש השנה. עוד דבר, רבותיי, יש הרבה דברים לומר, ואני מנסה למצוא מה צריך לשים קצת דגש היום. אנחנו אומרים, אחרי כל תקיעות בעמידה של מוסף, ואגב שתדעו, שתפילת מוסף היא הכי חשובה מהתפילות, לא שבאתי לעשות דוגמה, עלילה, הבדלים, כל התפילות חשובות, אבל מוסף, כתוב פירוש בהלכה וגם בפוסקים וגם בחכמי הקבלה שמחפשים את השליח ציבור הכי ירא שמיים, הכי חכם בתורה, שהוא יעמוד ויתפלל.
והפוסקים הביאו ראיה מהירושלמי, שהיה מגיע מוסף, היו אומרים לו, עמות והקרב. מה? בית המקדש נחרב, איזה הקרב, איזה קורבן? לא היו אומרים לו, עמות והתפלל, עמות והקרב. הוא מקריב את הקורבן במקומנו. הצריך חזן ירא אלוקים, ותמיד חכם, שיודע לעורר את הלבבות. למה? עיקר הדין בשמה, בתקיעות של, ובתפילה של מוסף. תראו איזה מילים יש שם, נורא והיום, מבהיל. ובהפסקות של התקיעות, אז בואו, אני לא רוצה להתפזר, אני רוצה להתמקד באיזו נקודה. אומרים את הקטע, היום הרת עולם, נכון? היום יעמיד במשפט. שואל הגאון התורה זהב, גם כאן הוא שואל. מה זה היום יעמיד במשפט? למה אמר כך? היום הרת עולם, היום ישפוט. תגיד, היום ישפוט כל יצורי העולם. היום יעמיד במשפט. אז הוא מבאר שביום ראש השנה, הקדוש ברוך הוא מושיב בית דין מיוחד. מה? הוא אומר, תראה, בנוהג שבעולם, תראה בעולם הזה, כאן, שיש לנו בית דין. אם יש בית דין, מתי בית דין יושב? בדרך כלל, שני וחמישי. כך כתוב בגמרא, שהיום ימים, שני וחמישי, יושבים לדון. אבל, אם יש לפעמים איזה דיון מיוחד שמצריך הרבה ימים לדון בהם וזה צריך יותר זמן, אז באמת קובעים, נגיד, לשבוע, לשבועיים, לשלושה, שהבית דין יושב רצוף, יום אחרי יום, עד שגומרים את הדין, והפסק לי. אז, על זה אנחנו אומרים, היום הרת עולם, היום, ילדים, אני מודיע מעכשיו, כל ילד שחושב לקום, שילך עכשיו. כי זה מאוד מפריע באמצע השיעור. זה חוסר דרך ארץ. אני מודיע מראש, ילד שחושב לקום, יקום עכשיו וילך. ולא כל רגע יעשה לי פה משחקים. אנחנו מדברים דברים רציניים, ואנחנו רוצים שגם השומעים, לא רק פה רואים אותנו, רואים אותנו בכל העולם. אז בבקשה, להתנהג בהתאם. אז היום יעמיד במשפט, מה אני אעשה? אני התפקיד של הסדרן גם כן, נוסף על הדרשות. אז, מה זה יעמיד? הקדוש ברוך הוא מושיב בית דין 10 ימים רצופים. מתי זה 10 ימים? זה מתחיל מליל ראש השנה. איך שאני מגיע לבית הכנסת, אנחנו אומרים, אחות קטנה תפילותיה, עד נעילה של יום כיפור. 240 שעות. יש משפט. המשפט פתוח. ואז אתה יכול לשנות. אוי ואבוי למי שעושה עבירה הכי קטנה, הכי את הכל לקו חובה, עשה מצווה קטנה, הכי את הכל לקו זכות. אז צריך לראות שיש קו מתח גבוה, במתח מתוח, חבל מתוח. או לכאן, או לכאן, כל 10 ימי תשובה. זה אומר, זהו, היום הרת עולם, זה היום נברא העולם, מה פירוש? העולם נברא ביום ראשון, שזה כ"ה באלול. אבל אדם הראשון, אנחנו מונעים מבירת אדם. אדם מתי נברא? ביום א' בתשרי. אז זה היום. היום יעמיד במשפט כל יצורי העולם. עם כבנים, עם כעבדים. מה זה עם כבנים, עם כעבדים? אומר תבית. עכשיו עם מלך, יושב בארמון שלו. הוא יושב פה בארמון, מסתכל מהחלום. רואה, הבן שלו שם, מישהו, מרפיץ לו מכות. איזה מכות אכזריות. מיד המלך שנייה אחת לא עומד. אפילו לא מזעיק את השומרים. פורץ את הדלת, רץ, מציל את הילד שלו, והורג את המחבלים האלה שקמו על הילד.
הוא לא שואל למה, מי, מה. זה עם הבן. אבל אם קורה שהעבד של המלך, המשרת שלו, שמגיש לו שתייה, אכילה, הוא מטפל בבית, הוא רואה אותו, מישהו הולך איתו מכות שם בחוץ. אז המלך יוצא, קורא לו, ושואל מה קרה. הוא שואל מי התחיל, ומה היה פה, מה הרקע של המריבה. הוא אומר, זה ביום ראש השנה אותו דבר, אנחנו צריכים לדעת. אם כבנים, אם כעבדים. יש, מה זה בנים? מה זה בנים? ההגדרה של בנים. רבי שמעון בר יוחאי נתן לנו הגדרה קולעת. רבי שמעון בר יוחאי כותב, אדם שעובד את השם מאהבה, והוא לא מרגיש שאני עושה טובה למישהו. אני מתפלל בשבילי, ואני מתפלל בשביל כל עם ישראל, ואני מבקש על הכלל, ואני מתפלל ומשבח מלך רם ונישא, גדול ונורא, שעושה טובות וחסדים עם כל העולם. איך אתה אומר בתפילה? אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל, וזוכר חסדי אבות, מלך רם ונישא. אז זה בן. מתפלל, ואני מרגיש שאני אוהב אותו, ואני עושה את רצונו. למה? כי הוא נתן לי חיים, נתן לי שכל להבין תורה, נתן לי רבנים ללמד אותי תורה, נתן לי בריאות. הוא נותן לי, מה זה נתן? הוא נותן לי כל רגע. גם חוכמה, גם בינה, גם דעת. פותח את דלתות התשובה בפניי, גם אם אני חוטא, אז הוא לא מעניש מיד, הוא ממתין, הוא עורך אפיים, ואני מתוודה לפניו, הוא מקבל את דבריי, אז אני בן. אבל העבד, הכל אינטרסים. הוא מחכה לסוף החודש, הוא מקבל משכורת. הוא מסתכל על המלך, בנה, אם משהו מטריד אותך עוד פעם, תלך שם, תעמוד שם וגמרנו. אני רוצה פה שקט. זו התראה האחרונה. אם לא, אני יורד מכאן. עכשיו, מה קורה עם העבד הזה? ברוך אתה, אדוני, שהכל נהיה בדברו. עבד, הוא מחכה לפרס שהוא יקבל. הוא עושה בשביל אינטרס. כשהמלך רואה, אז הוא עובד בחריצות. איזו שמחה. אם המלך לא רואה, לא, לא אכפת לו. עושה מה שבא לו. בקיצור, זה עבד. עבד יש בו הרבה חסרונות. אז יש עובד את השם בן, ויש עובד את השם בתור עבד. זה שעובד את השם בתור בן, אז המלך, הקדוש ברוך הוא, שומר אותו, מציל אותו. מציל עני מחזק ממנו ועני ואביון מגוזלו. אבל עבד זה לא ככה. דנים, זה מה שקורה כעת בראש השנה. אני בא בראש השנה להתפלל לפני השם, אם אני בא בתור בן, וכמו אני מרגיש את עצמי שהוא אבא שלי, אבל לא סתם שרק הוא אבא שלי ואני לא הבן שלו, אלא אני בן נאמן שאוהב את האבא ומוכן למסור את הנפש בשביל אבא, ולא על מנת לקבל פרס, ולא לקבל שכר, לא מעניין אותי, אני לא בשביל העולם הבא ולא בשביל העולם הזה, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, ואני רוצה לעשות את רצונו. איך כתוב על השם ייחוד? לעשות נחת רוח ליוצרנו, ולעשות רצון בוראינו, נטו. כך כתבו המפרשים גם, שגדר של השם שמיים, זה כך כותב גם הערוך, ראשי, התוספות ועוד רבים אחרים, כתבו שלא לשם קבלת שכר, אפילו לא לשם שכר בעולם הבא. נטו לכבודו יתברך.
לשבח את השם נטו לרצונו. לעשות רצונו כרצונו, לא מה שאני רוצה, מה שהוא רוצה. זה נקרא בן. אז אחד כזה, הוא בא ביום ראש השנה, מיד הקדוש ברוך הוא חותם אותו וכותב אותו וחותם אותו לחיים טובים ושלום. וגם אם הוא עשה עוונות, הוא עכשיו מתחרט והוא בא לקראת ראש השנה, משיד מעליו את כל החטאים ואת כל העוונות, ומתכוון לעבוד את השם, אז הוא נקרא עבד השם, והקדוש ברוך הוא מקבל אותו באהבה. אבל מי שבא בתור עבד, והוא בגלל שיש לו נגיד בנים, הוא מפחד שיקרה להם משהו, או יש לו נכסים והוא מפחד שהם ינזקו, ולכן הוא בא לבית הכנסת. איך אמר הגאון חידה? יש פסוק בפרשת משפטים, אך אם יום או יומיים יעמוד, לא יוקם כי כספו הוא. באיזה עניין זה נאמר הפסוק, מי יודע כאן? על מה מדובר שם? ש? אני לא שומע אותך, בכל. יפה, אחד יקרא את השני. יפה, שניים יקרו אחד את השני. אומר, אם יש אדם שהוא יום, זה יום הכיפורים, או יומיים, זה שני ימים של ראש השנה. הוא בא לבית הכנסת והוא מתפלל, ואיזה תפילה. הוא קונה פתיחת ההיכל, 40,000 שקל. 95,000 גמטרי המן. והוא קונה מפטיר וקונה וקונה וקונה. למה? הוא אומר, אני שמעתי פעם מרב שמי שתורם ביום כיפור, אז הוא נהיה עשיר כל השנה. זה הקדוש ברוך הוא אומר, זה בשביל כסף בא אליי, לא בשביל כלום. ואיך אמר אחר כך פסוק אחר בישעיה? ישעיה היה יהודי גדול בירושלים, עליו השלום. מסכן, מה עשו לו צרות? צחקו אותו, הוא וירמיה בבור, וידעו אבן בי. ישעיה הנביא, הוא אומר, מכף רגל ועד ראש, אין בו מתום, פצע וחבורה ומכה טרייה, לא זורו ולא חובשו ולא רוקחה בשמן. מה אומר ישעיה? מכף רגל, ממוצאי הרגל, סתם רגל שכתוב בגמרא זה סוכות, ממוצאי סוכות, זאת אומרת מוצאי שמחת תורה. ועד ראש ראש השנה, אתה לא רואה אותו, הוא לא בא לבית הכנסת בכלל. לא מופיע. מה היה? בשמחת תורה הוא בא. למה הוא קנה דגלים לילדים, לנכדים. והוא בא קצת שיתנו לו עלייה לתורה ולראות איך עושים שמח, ריקודים, זה מעניין. אבל כל השנה, הוא היה בהודו, הלך לטוקיו, הלך לג'הנם, לא יודע לאן. פה, שם היה שבת של איזה הופעות, והוא שמע איזה זמר. וסליחות עם מנגינות ומנדולינות ולטון, מוחאים כפיים בסליחות, לא נורמליים, עושה עוונות ומוחא כפיים. אתה חונה לאדם דעת, מי ייתן להם דעת? אז בקיצור, מכף רגל ועד ראש, עד ראש השנה, לא ראית אותו בבית הכנסת, לא הרחת אותו אפילו. פתאום הוא מגיע. איך אמר הרב חידה? תגיד לי, כל חג אנחנו מברכים שהחיינו, נכון? ראש השנה עוד מעט מגיע. אז אנחנו מברכים שהחיינו בשני הימים, בקידוש, שהחיינו. מגיע אחר כך סוכות, שהחיינו. שמחת תורה, שהחיינו, בקידוש. לולב, אתרוג, שהחיינו. אני יושב בסוכה גם כן שהיינו, אז מה קורה עכשיו למשל אם עשית בסוכות בלילה אצל ההורים שלך ושמה ברכת שהיינו,
יש מי שאומר, אתה צריך לבוא הביתה, אבל גם שם שיהיה. אלא מה תכוון? יש מחלוקת בסדר, לא ניכנס לזה כרגע. אבל שהיינו, מה קרה ביום כיפור? איפה מברכים שהיינו? אין קידוש. איפה מברכים? בית הכנסת. וכאן נדרה, אז אחרי אמירת כאן נדרה וישרה, לא כל נדרה, כאן נדרה. זה בארמית. כאן נדרה וישרה, אחרי זה, עומד מברך, ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם שהיין וקיימן וגען וזמן הזה. כך הגמרא אומרת, זמן אומרו אפילו בשוק. זאת אומרת, בכלל שהיין וגען וזמן הזה, אני אומר את זה גם בחוץ. אומר הרב חידה, לא מברכים שהיין בית הכנסת, הוא אמר את זה בדרך כלל הצעה, יש הרבה אנשים שלא ראיתי אותם שנה. ויש הלכה, אם יש לך חבר שלא פגשת אותו 30 יום, מברכים עליו שהיינו. ואם עברו 12 חודש, מחיי המתים. אז כאן אתה מברך שהיינו. אז הוא אומר לכם, מברכים שהיינו, הרבה פרצופים שלא ראיתי אותם משנה שעברה. אז לכם מברכים שהיינו בבית הכנסת. אכן נודע הדבר. אז הוא אומר עכשיו, תדע, אז זה ההבדל בין ראש השנה ליום הכיפורים. בראש השנה אנחנו בנים. בנים עושים את רצון השם בשמחה, באהבה, בחשק, ברצון. אז הוא כותב אותנו וחותם אותנו מיד לחיים טובים ושלום. אבל ישו כך וכך, אני יודע, התנדנד קצת בראש השנה. ולא עשה עבודה כמו שצריך לעבוד. אז הוא מחכה עד יום הכיפורים. אז מגיע יום הכיפורים, ונאמר גם כן, בלילה הוא התפלל, אמר איזה קטע מהסליחות, שמיע את הקול שלו, הרי זה ביום כיפור עצמו, מנחה, אבל בנעילה, כולם כמו הריות, וואה. אז איפה כל אלה ששותים קפה בבוקר בבית הכנסת, תגידו לי. היום יש מכה חדשה, מכת מדינה בה. כולם עושים קפה, פה אני לא יודע מה המצב, לא הייתי פה. אבל עושים קפה, ובא, מתחיל לשתות. ברוך שאמר, והיה העולם ברוך הוא. ברוך הוא אומר ועושה. ברוך הוא גוזר ומקיים, הוא שותה עוד דגימה. אין בזה הד, לא שווה. עכשיו, הולך לשמה, ואחר כך הוא ממשיך. זו תפילה, זה תגיד לי, באת להתפלל או לשתות קפה? אני לא מבין מה קורה איתם. רבותיי, תשימו לב, תראו מה קורה. אחר שואלים, למה יש פיגועים? למה יש צרות? למה נהרגים חיילים? אחר שואלים, למה קרה מה שקרה במירון? איפה רבי שמעון? ואיפה אתה כל השנה? הוא שואל על רבי שמעון. רבי שמעון שתק, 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 40, 50, 80, 90 שנה. יום אחד החליט לעשות סדר. די. אבל זה עלה לנו בדם. קורבנות. זהו, צריך לדעת, חושבים שהעולם זה ככה. מישהו, איך אמר פעם אחד, שפך דיו, ונהיה ציור, תמונה הכי יפה. הוא אומר, זה סתם, זה נוצר. היה המפץ הגדול, פסיכים דפוקים בראש, פרימיטיביים שבפרימיטיביים. מפץ גדול, ויהיה עולם כזה יפה. מה, אתה יודע, יום אחד נסעתי עם טייס במטוס קטן, קפתי. הוא דיבר איתי דברי אמונה, משהו פלא פלאים. אמר לי, הרב, תדע. היום יש לנו טייס אוטומטי, זה GPS, יש לו טייס, נותן לו, הוא מזין אותו, איפה היעד שלי, המטוס לבד נוסע. מה המיוחד שהמטוס לבד נוסע? גם אני יכול להיות. אלא, מטוס, הוא אומר, יש כלל בטיסה, זה הכלל הראשון שלומדים בטייסות. שכשאתה נוסע במטוס, כל 20 קילומטר אתה צריך להטות את ההגה יותר למטה. למה? כי הכדור עגול, אז אתה צריך להתעגל בהתאם.
אם תמשיך ישר, לא תגיע לשום מקום. אז צריך להמשיך. עכשיו, מה קורה? הם כל הזמן שאלו, מה היו הציפורים? הנה, עכשיו יש עונת הנדידות. הציפורים מגיעים כעת מאפריקה, יותר נכון, מאירופה, איפה יותר יש חום כבד, יש בארצות המזרח, אבל בארצות הצפון, הצפוניות, שמה קר. אז כעת הם חונים באזור החולה, הם מגיעים לאזור החולה, ומשם אחרי זה הם טסים, אחרי החגים, אני יודע מתי, שיהיה להם חג שמח. נוסעים אחר כך חזרה לארצות שלהם, ושוב חוזרים לקראת ניסן, וכן, איך אמר ירמיה? גם חסידה בשמיים, ידעה את בואנה, ותור ועגור ועגב, ידעו את בואם. אתה רואה? אז הם טסים. אז עכשיו לא הבינו איך הציפור יודע לטוס בדיוק בלי טייס אוטומטי. ופתחו את המוח שלו, אולי יש שם משהו. 3 גרם מוח. ויש לו הכל בפנים. GPS. נעצר אותו השם יתברך. אז תאר לך, הוא חס ונתן חוכמה, בינה ודעת לכל החיות והבהמות, כל אחת לפי יכולתה, כל אחת לפי צורכה. אז כל זה להגיד שזה חס השלום לא היה בורא לעולם. אלה נהיו המנהיגים שלנו, אלה השדרנים ברדיו שלנו, אלה כל אני יודע מה, מי ומי, השם יצילנו מהם ומהמוניהם, נורא והיום. אסור לדבר עם כופרים, אסור לשמוע אותם, אסור להסתכל בפניהם, אוי ואבוי לנו. כשאנחנו הגענו מצב כזה, אנחנו נמצאים פה בארץ, ניסים, אנחנו חיים בניסים. אלה אוחזים בהגה, אוי ואבוי. אז תאר לך, הוא אומר לך כך, אין שטויות, קיצור הדברים. אז הקדוש ברוך הוא בראש השנה, דואג לכל באי העולם, נותן לנו חיים. עכשיו יש עוד דבר אחד. אנחנו אומרים בתפילה, בסיום כל תפילה ותפילה, לפני רצה, כי אתה השם אלוקים אמת. ודברך מלכנו אמת וקיים לעד. ברוך אתה השם, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ויום הזיכרון. אותו דבר ביום כיפור אומרים. מה העניין? כי אתה השם אלוקים אמת. אמרת, קדשן במצוותיך. שמחנו בתורתך, שבענו מטובך, שמח נשם משורתך, ותאר לי בנו עבדך באמת. ממשיכים, אנחנו בשבת אומרים, והנחילנו בעבר ברצון שבת קודשך, בחגים, וישמחו בך, כל ישראל מקדש השמך. פתאום פה, כי אתה השם אלוקים אמת. מה אתה השם, מה זה נכנס לפה? מה הוא מתכוון? אלא, יש פסוקים אחרים בתהילים, שמשם אנחנו נבין. בתהילים כתוב, לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. לדור ודור אמונתך, כוננת ארץ ותעמוד. למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך. 4 פסוקים הזכרתי, בואו נראה מה הוא מתקבל. הפסוקים האלה אמר אותם דוד מלך ישראל, נכון? אבל לפני כן היה אדם הראשון. אדם הראשון ביום ראש השנה, למה אנחנו עושים ביום ראש השנה יום תפילה ויום דין ומתפללים ותוקעים בשופר? כי באותו יום נברא אדם הראשון נברא. הוא נברא, מה קרה באותו יום? זה יום שלקח 1,000 שנה, זה לא לפי שעון שלנו. עדיין לא היה שעון, לא היה זמן. זה מעל הזמן. לא שואלים שאלות כאן. אז ביום ראש השנה היה אדם הראשון, באותו יום הוא נברא, באותו יום התחתן, באותו יום הוליד את קין ואת הבל, באותו יום קין הרג את הבל, באותו יום אדם אכל מעץ הדעת. ובאותו יום, מיד אחרי כן,
מה קרה? מה קרה? מה דיבלת? באותו יום אדם ביקש רחמים, אבל שימו לב מי זה היה אדם הראשון, אדם גדול מאוד מאוד, ענק שבענקים. הוא עמד והתוודה והשם יתברך מחל לו, אבל הוא לא הלך משם. הוא ביקש, כך אומר המדרש. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, יש לי בקשה. אני רוצה לדבר. אומר, אני מבקש שכל שנה ושנה, ביום הזה, א' בתשרי, שבני ישראל יבואו לפניך לבית הכנסת, יתקעו בשופר ויתפללו לפניך, אתה תקבל את תפילתם ברצון ותמחל להם כמו שמחלת לי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כן. אמר, אבל אני רוצה שתבטיח לי שכך יהיה, נשבע לו הקדוש ברוך הוא שכך יהיה. וזה אומר דוד, לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. מה זה לעולם? כל שנה, בראש השנה, לעולם, השם, הדיבור שלו, הוא עייף, תיקח אותו, תיקח אותו בעולם. דברך ניצב בשמיים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מוכן לקבל אותנו בתשובה. אז אנחנו מזכירים, לעולם השם, דברך ניצב בשמיים. הדיבור שלך ניצב בשמיים, ואתה אמת. בהמשך, לדור ודור אמונתך, אתה הבטחת שכל דור כוננת ארץ ותעמוד. הרי היה שלא נחרבה העולם, לא נחרב העולם. למשפטיך עמדו היום, אנחנו עומדים לפניך למשפט, כי הכל עבדיך. אז ממשיך לו לתורתך שער שועי וכו'. עכשיו נחזור לתפילה. כי אתה השם אלוקים אמת, אנחנו מתפללים כעת בראש השנה ואומרים לו, אתה השם הבטחת לאדם הראשון ואתה איש אמת, אתה אמת. אחד משלוש עשרה מידות של רחמים. אז אם דיברת זה אמת. אתה השם אלוקים אמת ודברך, זה מה שאמר דוד, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. אמת וקיים לעד, ודברך אמת וקיים לעד. אז אנחנו מזכירים לשם את זה, לא להזכיר אותו, להזכיר לנו, כמו שאמר רבנו בחי, אני חוזר לתחילת השיעור, אתם זוכרים? מה אמר רבנו בחי? אני לא באתי להזכיר לשם משהו שהוא לא יודע, הכל הוא יודע. הכל הוא יודע, אבל באתי להזכיר לעצמי שאני תלוי בך, ואם אין, אתה לא מרחם עליי, אין לי חיים. פשוט כך. רבותיי, אם נבוא בראש השנה ברצינות, ונעמוד בתפילה, ונבכה באמצע העמידה, ונאמר, ונחשוב בלב, לשם יתברך, שאם אתה לא כותב אותי לחיים, אז אני לא חי. תיקח אותי עכשיו מהעולם. אז הוא מרחם עליך. הוא אבא שלנו, הוא מרחם עלינו. אז זה הכוונה, כי אתה השם אלוקים אמת, ודברך מלכנו אמת, וקיים לעד, זאת אומרת גם לדורות הבאים. אז זה, ברוך אתה השם, מלך על כל הארץ, גם על הגויים, גם על בעלי החיים, גם על האילנות, גם על התשעים, גם על העשבים, גם על המטר והגשם והחום והקור, ואיך אומרים, כל המוטציות והמגפות, הכל, הוא יכול הכל לשנות ברגע. מלך על כל הארץ מקדש ישראל ביום הזיכרון. רבותיי, אני לא צריך להזכיר. אתם יודעים, איזו שנה קשה עברנו, וגם בשנה שעברה, חצי שנה קשה, עם המגפה הנוראה הזאת, עם כל המצבים הנוראים, איזה גזרות קשות, איזה מלחמות, אם בעזה, אם בצפון, קטיושות, ואף אחד לא יודע מה יקרה עוד. אומרים שתוך חודשיים צריך להיפטר הבעיה עם האיראנים. באותיי, השעון מתקתק. אנחנו לא יודעים מה מתרחש, הוא יודע. אנחנו נצטרך בראש השנה הזה
מאמץ עליון. רבותיי, אני אומר לכם במציא הרצינות, מאמץ עליון, גם אם לא היו כל האירועים מסביב. אבל הקדוש ברוך הוא עושה את האירועים האלה כדי שנתעורר. יש מגפה, וכבר בא גל רביעי. כבר עברנו היום את 7,000 הרוגים מהמגפה. נותן דבר נורא והיום. צעירים, זקנים, רבנים, מה זה, כמה היו יכולים לחיות, כמה היו יכולים לעשות מצוות, מעשים טובים. עכשיו הם שמה. כך נגזר, נורא והיום. והמגפה עדיין משתוללת. לא מצאו תרופה למגפה. תשאלו את מי שעבר את הקורונה. איזה ייסורים, איזה ייסורים. אני לא רוצה פשוט להעציב אתכם. זה נורא והיום, זה הרגשה נוראה. זה למות 300,000 פעם ביום. אני לא מגזים. כל נשימה ונשימה זה הוצאת נשמה. שאלו אותם, איזה סבל. איזה סבל של קורונה, איזה מגפה נוראה שלא היה דוגמתה. ויש תסמינים אחרי זה, כן? תופעות לוואי. השם ישמור. אז כל זה בא להחריד אותנו. זה אחד המגפות. מי יודע מה יש? שלא יבוא ולא יהיה. שיעד או שונאי ישראל. שהשם ירחם עלינו. הצריכים רבותיי, אנא מכם. אתם תדעו שכל ישראל ערבים זה לזה. אם אתה עושה מצווה, לא רק אתה מרוויח. כל עם ישראל מרוויח. הרב חידה כותב בספרו מדבר קדמות שלפי זה, אם אדם עושה מצווה, אז הוא מזכה את כל העולם כולו. ואז כל העולם ניזום בזכותו, כמו רבי חנינה בן דוסה. כל העולם כולו ניזום של חנינה בני, וחנינה בני די לו בקו חרובים, מערב שבת לערב שבת. לכן, אנא, להתאמץ. תאמינו לי שהיה לי קשה מאוד להגיע להיפה. אבל השם יתברך נתן לי כוח, לא יודע למה. לפני כמה ימים שלחתי, תשאלו את האנשים פה. ביום שישי שלחתי, לפני שישי, שלחתי להודיע שאני כבר לא בא. אין לי כוח. אני בבית לא יכול לחיות. אפילו במיטה לא יכול להחזיק מעמד. אבל השם יתברך לכבודכם, לכבוד תורתכם, כנראה שיש לכם זכויות. באתי. והצלחתי להגיע, ברוך השם. ואני מודה לשם הזה. אז אנא מכם, רבותיי, נתחזק כמה שנוכל בראש השנה הבאה עלינו לטובה, ובזכות זה תהיה לנו ולכם שנה טובה ומבורכת. תכתבו ותחתמו בספר חיים טובים לאלתר, בספרם של צדיקים וחסידים. ותאריכו ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים. ורבותיי, יש לנו איזה בשורה טובה. א', יצא סידור של שבת חדש, נוסף לסידורים של כל ציון על סליחות ועל ראש השנה ועל יום הכיפורים. יש כל ציון לשבת. נוסף לכל זה, יש ספר שעומד לצאת לאור של קריאת התורה. הוא נמצא בדפוס, אבל צריך לזה ממון, רבותיי. הרבה הלכות של קריאה בתורה שנחוצות לכל אחד מאיתנו, יש שם. מה קורה שהוציאו ספר תורה באמצע וזה לא במקום הנכון? מחזירים אותו או אסור להחזיר אותו? מתי כן ומה לא? וכולי, ואם יש כהן או אין כהן, ואם מותר לפעמים שיש כהן שמישהו אחר יעלה, יש המון שאלות שמצטברות. מה קורה בשני וחמישי שיש לי שני חתנים בבית הכנסת? לפעמים קורה ששני ילדים של בר מצווה, שהיום הבר מצווה, לא שדחו את התאריכים, או לפי התאריך הלועזי, יש כאלה טיפשים הולכים, אלא שהיום, אז מה אנחנו עושים? הרי יש לי רק 3 עולים, כהן לוי ישראל. וכן על זה הדרך.
כל הפתרונות, השאלות האלה שם. אז ביקשו שנעשה התרמה, אז כבודו יטפל בנושא בשביל הספר הזה. פשוט הרב, ערב טוב. אנחנו נעשה איזה זריז בעזרת השם. קיבלנו מתנה שהרב הגיע אלינו לפני ראש השנה ממש, ועוד הפתעה שאנחנו...